אז אנחנו עכשיו חוצות את גשר השלום. ציור בחינם שמתבסס על טיפים. נבחר אותנו בינתיים לציור יינות לכמה כנסיות שונות. זה נפל שיצר פה קניון טבעי, ועכשיו עברנו איפה שהמעיינות החמים. לא ציפינו שזה יהיה סיור כל כך ארוך וכל כך מושקע. טעים, עכשיו יש כאן, יצאנו 1 בלילה זיקוקים. זה נחמד מאוד, הכל טוב. כמו ששמתם לב, היא תסלמה רותי, זה הקבר של סנט נינו. היא הפיצה את הנצרות לפני שהגיעה לגיאורגיה. הם היו עובדי אלילים כולם, וזה הקבר שלה. איפה אנחנו? אלוהים סוף העולם. עכשיו אנחנו בחצר שמחוץ לכנסייה. יש היום ראות מאוד מאוד טובה, כמו שניתן לראות. אנחנו עכשיו נמצאות במסעדה, אז אנחנו מחכות לאוכל ואנחנו מקוות מאוד שהוא יהיה טעים. ואם לא, אז אנחנו נעשה להם דירוג גרוע. של מערות. פשוט מדהים. זה ממש עיר שהיא חצובה בסלעים כזה, וניסה לכיוון גורי. שוק הפשפשים, זה שוק שמוכרים בו עתיקות וכל מיני דברים מהתקופה הסובייטית. דרך לקסבגי, זה הדרך הצבאית, ועכשיו עצרנו באגם שנקרא ז'ינבה. אנחנו בגודאורי. נראה לי שלא צריך להוסיף הרבה. אני לא חושבת שיש בעולם כבר. Thank you.
זה רך. יפה. אז זה חבר'ה שעושים מלחמת שלג, אז זה מדובאי, והם אומרים שאצלם 55 מעלות מגיע בקיץ. יש פה קיר כזה צבעוני בצבעים. חלום, באמת מומלץ מאוד, ויש גם נופים מדהימים, הכל פתוח, הרים מושלגים, בגיאורגיה ממש דברים ממש זולים. יאללה, ממשיכים לקזבגי. החלפנו רכב, זה לא ג'יפ, לא הייתי קוראת לו ג'יפ, סוג של 4x4, ג'וקמה כזה. עולים עכשיו, אתם רואים למעלה את הבניין הזה? אז לשם נעלה. אני לא מאמינה שאני עושה את זה. נראה לי בן 100. והוא מדייק בשבילים. האחרון שלנו. להיכנס למחצבות, קצת ככה לנוח לכל השבוע. מקוות שיהיה נחמד ושיהיה מקום. יש אפשרות לקחת חדר פרטי, ממש מעין אמבטיה כזאת, שיש בה את המים המיוחדים, מי גופרית. יש גם אפשרות לפאבליק, אבל נכנסנו לשם והיה שם מלא ציצים בכל עבר. אז החלטנו לוותר על זה ולקחת משהו פרטי. אני מקווה שהרעיון הזה יצלח. נעדכן בהמשך. ביי. נדווח לכם אחר כך איך היה. היה ממש מפנק. אני עשיתי מסאז' אישה ערומה עם תחתונים קרועים, ואני כזה אומייגאד, אבל בסוף היה רעיון טוב. זהו, אז התחלנו מחדש. נלך לאכול, אולי נמצא איזה מקום שעושים בו ריקודים גיאורגיים מסורתיים. זהו, שיהיה לנו אחלה ערב. ביי ביי חברים, והגעת, בעלי ולילדים ולדודים ולמשפחה ולכולם. ביי יוש! הולדת והשמחה גדולה, היא סרט פז עונדת ממשי השמלה, אז באו לשמח אותה בשמחתה וקצת להתבדח ילדי כל הכיתה, גם גילי צילי לילי. And I can't wait to get on the road.